Thank you, Ines. I'll switch to English now. So next is Tzachi Knan from the School of Public Health, the Faculty of Medical and Health Sciences, on a topic many of us have probably pondered, not once or not twice, aerobic exercise. Why aren't we losing weight as might be expected? Please. טוב, אז אהלן, תודה רבה שהזמנתם אותי. אני אדבר בכלל על משהו אחר לגמרי. מגפת ההשמנה, אבל מהפן הטיפולי. שמי צחי כנען, אני דיאטן קליני, זאת אומרת העולם שלי בכלל עולם טיפולי. ממש בימים אלה סיימתי את הדוקטורט בנושא המדובר, ואני אספר לכם גם על המחקר וגם בכלל. למעשה אני שואל שאלה ועונה עליה, למה איננו מרזים כשעושים פעילות גופנית? כי אנחנו לא עושים את זה, למרות שאנחנו נצא פה החוצה ונתפוס מישהו ונשאל אותו איך יורדים במשקל, זה יגיד דיאטה ופעילות גופנית, זה כאילו obvious לגמרי, אבל כנראה שזה לא נכון. למה זה לא עובר? עכשיו זה יעבור. רגע. אוקיי. אז אנחנו מדברים על אקסרסייז כמונותרפי, זאת אומרת לא בצירוף של דיאטה, וכל השיחה שלנו תהיה כמונותרפיה. יש שתי מטה-אנליזות מאוד גדולות שתפרסמו די לאחרונה בנושא הזה, שבסופו של דבר אחת מהן סיכמה את זה כסיכום של 20 קורטס, כמו שאתם רואים פה, שסך הכל יש ירידה של 50% ממה שאנחנו מצפים, או תכלס בערך 2 קילו, והשנייה אמרה no significant effect on body weight, ואפילו ה-Scientific American התלונן על זה ואמר שיש פה איזשהו פרדוקס שאנחנו לא מבינים, כי אנחנו סך הכל שורפים קלוריות, אז למה אנחנו לא מרזים שאנחנו עושים את זה? למה זה? אוקיי, הנה יש, זה כאילו קצת הולך אחורה. טוב, יאללה, נהיה פה. זה מחקר שדי ישן, אבל היה מאוד חשוב לי להראות אותו, מכיוון שהוא אחד מההורים התאומים בנושא הזה של התערבות בין 12 שבועות, כמו שאתם רואים שכל סשן, כל פעילות גופנית הייתה כדי להוציא 500 קלוריות, ואתם רואים שבממוצע הייתה פה ירידה של 3.7 קילו אחרי 3 חודשים, כאשר יש כאלה שיורדים די יפה, ויש כאלה שיורדים מעט, ויש כאלה שאפילו עולים תוך כדי שהם מבצעים פעילות גופנית, וכששמים את הדיאטה לעומת פעילות גופנית, אנחנו רואים על ציר ה-X, זה שבעיגולים השחורים זה רק דיאטה, אז אנחנו רואים שאנשים מגיעים לירידות של אפילו 15 ו-20% ממשקל גופם, אבל כשאנחנו עושים רק פעילות גופנית כדי לרדת במשקל, אנחנו בעיגולים הלבנים, אנחנו יודעים משהו כמו 5%, זאת אומרת, לרדת במשקל הרבה דרך פעילות גופנית, זה כנראה לא רעיון טוב, אבל, ויש אבל פה לא קטן, זה שעל ציר ה-Y יש לנו את השינוי הוויסרלי של השומן התוך בטני, שהוא החשוב, הוא הבעייתי מבחינה בריאותית. אתם רואים שאומנם אתה יורד מעט דרך פעילות גופנית, אבל הירידה יחסית, מבחינת אחוזים, היא טובה מאוד מבחינה הוויסרלית, אבל תכלס, אם אנחנו צריכים להוריד הרבה אצל אנשים, ולא איזה 2-3 קילו, אז גם אם אני יורד הרבה בוויסרלי מבחינת אחוז, אבל הכמות היא מאוד נמוכה, אז כך שזה לא כל כך חוזר לנו. אנחנו רואים פה חלוקה למחקרים ארוכי טווח ומחקרים קצרי טווח, בצד שמאל מחקרים קצרים של עד 4 חודשים, אז אנחנו רואים שיש איזושהי קורלציה יפה בין הכמות שאנחנו שורפים על ציר ה-X, לבין הירידה שלנו במשקל, הרידקשן בציר ה-Y. זאת אומרת, ככל שאנחנו שורפים יותר, אנחנו יורדים יותר במשקל, שזה נהדר, בשורה נהדרת, אבל תשימו לב שאני לקחתי פה את התיבה הירוקה הזאת, של נניח 2,000 קלוריות בשבוע שריפה, שמישהו מכם מתמצא בזה, 2,000 קלוריות, זה אתה צריך להיות לפחות 4-5 אימונים בשבוע, ללכת למכון, בצורה עקבית, ולעשות את זה במשך שעה, ואז אולי אתה תשרוף 2,000 קלוריות בשבוע, ואז גם אתה תרד משהו כמו 300 גרם, או 250 גרם לשבוע. קשה מאוד למכור את זה למטופל שלנו, כשאתה הולך 5 ימים בשבוע, במשך אולי כמה חודשים, ובסוף אתה תרד 300 גרם המקרה הטוב במשקל. במחקרים ארוכי טווח, אתם רואים שהקשר הזה כבר נעלם. זאת אומרת, אתה שורף הרבה במכון כושר, אבל תכלס, אתה לא רואה ברכה לעמל. קשה, קשה. אז למה אקסרסייז היא לא כל כך אפקטיבית לירידה במשקל? והסיבה הראשונה, שאנשים עושים קומפנסציה התנהגותית ברצון שלהם לאכול. מסתבר שחלקנו אוכלים יותר אחרי פעילות גופנית. פה אנחנו רואים מחקר אקוטי של 19 נשים עם BMI די גבוה, כמו רואים, BMI 32, שעשו פעילות אחת של ווקינג עד שהם שרפו
350 קלוריות, ואז נתנו להם לאכול כפי יכולתך כמו שאומרים, ועקבו אחרי כמות הקלוריות שהם אכלו. אז אם ניקח את האישה הזאת למשל, בכיס שלה נשאר 200 קלוריות, איך? כי היא שרפה 350 ואכלה 150 בכיס מינוס 200. זאת פה באמצע שרפה 350 ואכלה 350, 0, זירואינג, היא לא תרד במשקל. והבנות האלה, מה לעשות, שרפו 350 אבל אכלו פי 2 יותר, אכלו 600, אז הם לא כך ירדו במשקל. דרך אגב, לכן אנחנו קוראים לזה לריספונדרים, ריספונדרים זה אלה שבסוף יורדים במשקל עקב אקסרסייז, ונון ריספונדר זה אתה עושה ולא תרד במשקל. גם במצב הכרוני של הפעילות הגופנית, אנחנו רואים שבערך 2/3 מהאנשים הם אנן ריספונדרים, כי הם מפצים באכילת יתר לאחר האימון הגופני. בסדר, אנחנו מדברים עכשיו רק על אירובי, לא על כוח, ויש את השליש הזה בערך שהם הריספונדרים, ולכן הם יראו ירידה במשקל עקב פעילות גופנית. הסיבה השנייה שאנחנו לא יורדים במשקל עקב פעילות גופנית, זה הסיבה הפיזיולוגית, שהיא בעיניי הסיבה הרבה יותר מעניינת, ודווקא אני רוצה לקחת אתכם עכשיו לחיות, ולא בבני אדם. כשאנחנו משווים בהוצאה הקלורית, במקרה הזה זה קופים, בין קופים שנמצאים בטבע, לבין קופים שנמצאים בזו, תחת שבי, אנחנו רואים שההוצאה הקלורית שלהם זהה, למרות שחיות בטבע הרבה יותר פעילות מאשר חיות שאינן בטבע. ואותו דבר אנחנו רואים בדובי פנדה. דובי פנדה בטבע, אתם רואים הם בערך 50% מהזמן שלהם פעילים, לעומת 33% כשהם בשבי, אבל אין הבדל בין האדום לשחור, זאת אומרת, למרות שהם פעילים יותר בטבע, ההוצאה הקלורית שלהם זהה. זאת אומרת, לא משנה אם אתה פעיל או פעיל, ההוצאה הקלורית זהה. ואפשר ללכת לחיות אחרות, זה אותו דבר, אם אני הולך פה לשמאל, על המצייצת הזאת, ככל שהכנפיים שלה מקנפת יותר, נקרא לזה ככה, אנחנו מצפים על ציר ה-Y להעלות את ההוצאה הקלורית, אבל זה לא קורה, היא פעילה יותר, אבל ההוצאה הקלורית שלה לא עולה, זה אותו דבר עם מחברים, כי הם אמורים לרוץ יותר על הוויל, על הגלגל הענק שלהם, אבל הם לא מוצאים יותר קלוריות, ואפשר לראות את זה גם בחיות אחרות. אז מה פה קורה פה? ממש בעייתי. בואו נראה את זה בבני אדם, הייתי שמח לראות את זה לפני 10,000 שנה, לפני המהפכה החקלאית, והדבר הכי קרוב לראות את זה בטבע, בצורה הזאת, לחזור ממש לאבותינו, זה ללכת לשבטים אפריקאים נידחים, ואחד השבטים הכי נחקרים בתחום הזה, של בכלל מטאבוליזם, זה שבט האדזה מצפון טנזניה, וכמו שאתם רואים פה בתמונה, הם ממש כמו פעם, אלה תמונות, ושורה תחתונה למשל האנשים הם מלקטות, הגברים הם ציידים, והם אוכלים רק מה שבאותו רגע הם הצליחו לאסוף, אין להם מקרר ואין להם מוצרי חלב ואין להם שום דבר, והם אוכלים עונתי כמו שאומרים. תשימו לב שבערך 15-20% מהמזון שלהם הוא מדבש, דבש להזכירכם זה סוכר, והם לא נראים שמנים במיוחד. זאת אומרת בסוגריים זה לא מה אתה אוכל, זה כמה אתה אוכל, בסדר? והם מאוד מאוד פעילים מן הסתם. זאת תמונה של חברה מהמעבדה, אריאלה גולדשלגר, שעשתה טיול לשם, אתם רואים אותה פה, וכיף לה כי היא נסעה עם המשפחה שלה לשם, ונתנה לי את התמונות הללו, ועוד חבר נסע לשם, רק אני לא נוסע לשם, אתם רואים עוד ארי כוכבי, אתם רואים אותם מטפסים ומחפשים שם דבש, זאת אומרת, החבר'ה האלה פעילים, בקיצור, זו השורה התחתונה, ואפשר גם להשוות ולהגיד ש50% מהזמן שלהם הם בלייט פיזיקל אקטיביטי, אבל 50% הם לא בלייט, שזה המון, זאת אומרת 50% מהזמן ביום, כולל השינה, אתה פעיל, זה נחשב המון, וגם שמשווים אותם לאחים שלהם, צבעי הקיים, מגאנה, דרום אפריקה, ג'מייקה, סיישל, וכמובן משיקגו, הם הרבה יותר פעילים. אז בזה שכנעתי אתכם, אין ספק, אבל אם לאור כל זה הם שורפים יותר קלוריות, אז כבר מהשאלה, לא, זה לא יאמן, תסתכלו פה, נשים שורפות באותו שבט האדזה כ2,000 קלוריות, זה מה שנשים פה באזור תל אביב שורפות, למרות שהן ממש לא פעילות כמו נשים בצפון טנזניה, ואותו דבר הגברים שורפים בערך 2,500 קלוריות, לא משהו להתרשם ממנו, אז מישהו יגיד אוקיי, אבל הם קטנטנים, זאת אומרת, יש עניין של משקל הגוף, אם אתה שוקל יותר, אתה שורף יותר קלוריות, אז אתה לא יכול להגיד טוטל
של הוצאה קלורית, אלא צריך לנרמל את זה באיזושהי צורה, והדרך שלנו בעולם שלי לנרמל את זה, זה לנרמל את זה לכמות השריר, זאת אומרת כמה שריר שורף ביממה, זה יותר קל, קילו אחד כמו שאומרים, ואתם רואים שאין הבדל בין הכחול לאדום, זאת אומרת בין האדזה פיפל לווסטרן, כך שבאיזושהי דרך החבר'ה האלה יותר פעילים ולא שורפים יותר קלוריות. אז מישהו עוד יותר יתחכם ויגיד אוקיי בסדר, אבל יכול להיות שיש איזה שם יעילות שרירית, נכון, לאותו שבט שכל היום רץ בשטח, ולכן הוא שורף פחות קלוריות, זה כמו איזה, כמו שאתם רואים, אצן קנייתי רץ, והוא רץ נורא יפה, והוא מאוד יעיל, אז יכול להיות שמשהו קורה להם שם, ומאוד יעילים בפעילות היומיומית שלהם, אז בדקו את זה, ואנחנו לא רואים שזה לא ככה. הנה שבט האדזה, ההוצאה הקלורית לקילוגרם משקל גוף לקילומטר אחד, זאת אומרת כמה עולה לי להזיז את הגוף שלי קילומטר אחד פר קילו, זה אותו דבר כמו בווסטרן. זאת אומרת לא מצאנו, הם לא מצאו יעילות שרירית שתסביר את זה. ואם אנחנו הולכים לילדים, אז יש מאותו קבוצת מחקר מאוד מפורסמת שהם הלכו לאמזונס, והפוקוס היה דווקא על ילדים ולא מבוגרים, וזה בחור שהסכים לשלוח לי את התמונות שלו, כי הוא שעה שם שנה שלמה באותם יערות גשם, מאוד מעניין. ומה קורה לגביהם? אז קודם כל מבחינת פעילות, אין ספק שהשבט השור מאותו יער אמזונס, הם היו הרבה יותר פעילים מהילדים שנמצאים בקנדה. לא וואלה, כמו שאומרים, בסדר, אוקיי. אבל האם ההוצאה הקלורית שלהם יותר גדולה? לא, אין הבדל בין האדום לכחול. מה? יש שתי דרכים, הדרך הראשונה זה מים כפולי סימון, מישהו מכיר? זה מים כפולי סימון, זה מים איזוטופיים, שאני תכף אראה לכם במחקר שלי השתמשנו בו, והדרך השנייה זה לבדוק את זה לפי heart rate, כאילו השינויי דופק שלהם, בסדר? אבל הדרך הטובה ביותר זה מים כפולי סימון, והם עשו את זה כמובן. מה קורה בבני אדם בעולם המערבי? לפעמים יש לנו דאטה שנמצאת מתחת לרגליים שלנו הרבה שנים, ואנחנו מסרבים להסתכל עליה, ואני דווקא אתן לכם מחקרים ישנים מהתחום הזה, שמראים בדיוק את אותו דבר, במקרה הזה מ-2003, כאשר נתנו לאנשים לשרוף 380 קלוריות לסשן, או בערך בין 1,600 ל-2,000 קלוריות לשבוע, כמובן העלו את זה כי בגלל שהם יושבנים, אז העלו את זה לאט לאט, אבל עשו את זה במשך הרבה מאוד זמן, ומה הריזלטס? בייסליין לעומת אחרי 16 חודשים, ההוצאה הקלורית שלהם פה, זה TE, Total Energy Expenditure by W Level Water, במים כפולי סימון כמו שאמרנו מקודם, לא השתנתה, למרות שהחבר'ה האלה עשו יותר פעילות, אין ספק. אפשר לראות את זה במחקר אחר, מ-92, אנשים שהגיעו מ-0 לחצי מרתון, ועזבו שם את הביקורת למה אתה מעביר מ-0 לחצי מרתון תוך כל כך מעט זמן, אבל אנחנו מצפים שככל שהסשנים של הפעילות ילכו ויעלו, כמו פה בציר ה-Y, אנחנו מצפים שההוצאה הקלורית תלך ותעלה, נכון? אבל לא, רואים איזושהי עלייה והתמתנות, גם אצל גברים, עלייה והתמתנות. זאת אומרת, אתה עושה יותר, אבל לא באמת שורף יותר קלוריות. אז אנחנו היינו שבועים כל הזמן בקונספט, שאם אתה הולך 3 פעמים למכון, זה יותר טוב מפעם אחת, ו5 יותר טוב מ3, נשמע הגיוני, כל ילד יגיד את זה, אבל מסתבר שזה לא נכון. מה שקורה הוא, שיש איזשהו מודל אחר, שעכשיו מאוד מאוד חזק, בתחום המחקר, במטאבוליזם, שהוא מודל המוגבל, ומודל המוגבל אומר, שההוצאה הקלורית שלנו מוגבלת. מה זאת אומרת? אנחנו מוציאים יותר, שאנחנו עושים יותר פעילות גופנית, אבל עד איזשהו גבול מסוים, שמעליו גם אם נעשה יותר, אנחנו לא נשרוף יותר. איזשהו, אתם רואים פה זה, איפה זה נמצא בכלל? אחרי אימון אחד, אחרי 2 אימונים בשבוע, אחרי 5 אימונים בשבוע, אנחנו לא יודעים, וכל אחד כנראה זה נמצא במקום אחר, אבל זה יכול להסביר את התופעה הזאת, שאתה עושה יותר גם בחיות וגם בבני אדם, ועדיין אתה לא מוציא יותר קלוריות. אז בשביל זה, הלכנו וניסינו לחקור פה את המכניזם של זה, כי זה מוסבר לא מעט בספרות ב10 שנים האחרונות, אבל המכניזם לזה, זאת אומרת לא תיאור התופעה, המכניזם לא ברור. אז מה שעשינו, המנחה שלי פרופסור יפתח גפנר, מנטור דלוקס, מישהו מכיר אותו, ובשיתוף עם פרופסור גל דובנוב רז, שהוא רופא המחקר מתל השומר ומסטרנט, והשותף שלנו פרופסור אד מלנסון מדנבר, החלטנו לבדוק את המכניזם של התופעה הזאת. והמטרת המחקר הייתה, כמו שאמרתי, לבדוק את המכניזם עקב אקסרסייז, ואני מדבר רק על אירובית, תשימו לב שאני לא מדבר בכלל על האימון כוח.
קראנו לזה גם the art trial, adaptive response to exercise. בקיצור, ההתערבות הייתה אצל 16 אנשים, בני middle age, אתם רואים 38 שנה, עם BMI מאוד צר, זאת אומרת בין BMI 25 ל-30, זה בכוונה, כי אם אתה מתחיל להביא אנשים במשקלים תקינים, או משקלים מאוד גבוהים, אתה מאוד מלכלך פה את התוצאה, רצינו להיות מאוד מאוד ברורים גם עם הגיל וגם עם המשקל. והכוונה הייתה שאנשים יוציאו 20 קלוריות לקילוגרם משקל גוף, זאת אומרת כל אחד קיבל תוכנית אימון ספציפית לו, שאם אני למשל הוא שקל 80 קילו, אז כפול 20, אז הוא היה צריך לשרוף 1,600 קלוריות בשבוע, כולם היו כמובן באימון מספיק עצים כדי לראות את התופעה, שבין 65% ל-75% מההארט רייט המקסימלי שלהם, וכמובן הכל נותר, כי אם אתה מתחיל להשתמש בשאלונים, פשוט אתה לא מקבל תוצאה טובה, ולכן מה שעשית נותרת, אם עשית ולא נותרת, זה כאילו לא עשית מבחינתנו. אז החבר'ה האלה בסופו של דבר עשו 95% ממה שאמרנו להם, שבהתערבויות שבבני אדם זה להיט עולמי, כאילו אתם יודעים להגיד לבן אדם לעשות משהו זה כאילו בעייתי מאוד. בואו נראה, אז מה התוצאה? תוצאה די מאכזבת כמו שכבר התחלתי להגיד לכם, מבחינת המשקל אפס ירידה במשקל, החבר'ה האלה התנדבו למחקר חלקם כדי לרדת במשקל, אבל מה לעשות, הם לא ירדו בכלל בממוצע, זאת אומרת יש כאלה שעלו ויש כאלה שירדו, אבל בממוצע זה 0, דווקא יפה לראות שהפט מס, כמות השומן שלהם הכללית ירדה בקילו אחד, והפט פרי מס, מה שאיננו שומן, עלה בקילו, אבל בשבילם בוא נגיד זה לא משהו to talk about. לגבי האבדומינל ריג'ן, זאת אומרת האזור הבטני שהוא האזור הבעייתי לנו, כולם עברו MRI, ודווקא נחמד לראות שהשומן הוויסרלי, כמו שהראיתי לכם בתחילת הדרך, השומן הוויסרלי ירד בצורה מובהקת, שזה יפה מאוד. כשאנחנו משווים בין הירידה במשקל של הנצפת למצופה, אז היינו מצפים באדומים, זה שכולם ירדו סביב, אני יודע מה, 4 קילו, משהו כזה, אבל תסתכלו בשחור, שחלק ירדו נניח כמו שהיינו מצפים, אבל חלק ירדו נורא מעט, וחלק אפילו עלו, למעשה כמעט מחצית מהאנשים שלנו עלו במשקל, שזה מאוד מאוד קשה. מה מבחינת ההוצאה הקלורית שלהם, שכמו שאמרתי, התחלתי לספר לכם, שאנחנו בדקנו את זה עם מים כפולי סימון, שתבינו שמים כפולי סימון זה מים שאתה שותה אותם, נותן שתן בזמן 0, 4 ו5 שעות אחרי ששתית את זה, ואתה חוזר אחרי 10 ימים ונותן שוב שתן, בסדר? וכל דבר כזה זה $1,600, כל 10 ימים, כאילו זה בוכתה של כסף שהשקענו ב-16 אנשים הללו, אז הם העלו את ההוצאה הקלורית, בכמעט 200 קלוריות, שזה nice to have, הנה, העלו את ההוצאה הקלורית, אבל כשאתה מתקנן את זה לפט פרי מס, לאותו קילו אחד של שריר, אתה רואה שאין עלייה. וואו, זאת אומרת, הם עשו פעילות, ופר שריר ההוצאה הקלורית לא עלתה, וזה בדיוק הסיפור הזה של המודל המוגבל. תשימו לב, ובכוונה דווקא אני מדגיש את הריינג' של ההוצאה הקלורית, לא היה אף אחד ששרף פחות מ-1,900 קלוריות, אז אם מישהו מכם חושב שהוא שורף נורא מעט, 1,300, 1,200 ביום, תירגעו, אתם שורפים כנראה יותר מזה. השתמשנו בעוד כלי חמוד שנקרא מטאבוליק צ'מבר, המעבדה, זה המעבדה המטאבולית שלי כאן ברמת החייל, שאני משתמש בה בכלל לעולם אחר, לעולם הטיפולי. המעבדה הזאת היא למעשה חדר סגור הרמטית, שבו אני יכול לבדוק את צריכת החמצן ופליטת ה-CO2, אבל בפרי ליבינג. מה זאת אומרת? אדם נמצא בתוך חדר, שהוא חדר די גדול, ממש 11 מטר מרובע, והוא חי שם, הוא יכול לחיות שם עד 24 שעות, ותוך כדי השהייה שלו אתה יכול למדוד מה שאתה רוצה, אתה יכול שהוא ילך, שהוא יאכל, שהוא יישן, שהוא יעשה ג'ודו, שהוא יצפה בטלוויזיה, תעשה מה שאתה רוצה, אתה יכול למדוד את הדברים האלה, אבל בלי מסכות ובלי כל מיני חיבורים על עצמך. ומה ראינו פה? כשבדקנו את ה-resting metabolic rate, RMR, או את ה-sleeping metabolic rate, זאת אומרת כמות הקלוריות שמוציאים בזמן מנוחה, או כמות הקלוריות שמוציאים בזמן השינה, כי החבר'ה האלה ישנו פעמיים, גם לפני ההתערבות וגם אחרי ההתערבות, אנחנו רואים שהיה הבדל של כ-100 קלוריות, בין המצופה לקיים. זאת אומרת איפשהו ברחו לנו 100 קלוריות, בעקבות הפעילות הגופנית הזאת. זאת אומרת אתה עושה פעילות גופנית, ואותנו לימדו שאם אתה עושה פעילות גופנית, המטאבוליזם שלך עולה. נכון, זה obvious כזה, נכון? אתה הולך למכון ו24 שעות אחרי זה המטאבוליזם עולה. הוא יורד, חברים. הוא יורד. בניגוד למה שאנחנו
מצפים. אז לאן נעלמו 100 קלוריות האלה? וחשבנו לפני המחקר, כבר צפינו שזה כנראה מה שהולך לקרות, אז מה שאמרנו, בואו נראה משהו שקורה אולי לאיברים הפנימיים המאוד מטאבוליים שלנו, ומה שמסתבר שיש 4 איברים, המוח, הכבד, הכליות והלב, שהם מאוד מאוד מטאבוליים, המשקל שלהם, המשקל המסה שלהם מאוד מאוד נמוך בגוף, אבל הם תופסים 60% מההוצאה היומית שלנו במנוחה. זאת אומרת, הם קטנים יחסית, אבל מאוד מאוד פעילים. אז הלכנו ובדקנו אותם, רק לסבר לכם את האוזן, שקילו מוח שורף לנו 240 קלוריות ליום. יש לנו בערך 1.5 קילו דרך אגב. הכבד שלנו שורף 200 קלוריות לקילוגרם, והכליות מאוד מאוד פעילות, למעשה זה האיבר הכי פעיל. הבעיה שלנו שהן קטנות אצלנו, הן לא כאלה גדולות, אבל בקיצור מאוד מאוד פעילים, ואותם בדקנו. הלב זה סיפור שלם לבדוק, כי הוא כל הזמן מתכווץ, אז קשה מאוד לבדוק אותו, והלכנו ובדקנו האם הם משתנים, האיברים האלה, במיוחד הגודל שלהם, ועשינו MRI לאיברים האלה. אני רוצה להראות לכם, זה סריקות של MRI מאחורה לקדימה, טק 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 ככה, תראו פה 38 סריקות, ראיתם הנה את הכבד היפה פה, ותכף נראה את הכליות, קיצור תמונות מאוד מאוד יפות כאן ב-MRI שלנו באוניברסיטה, T3, יופי. ומה שעשינו, הלכנו ועשינו איזושהי תוכנה כזאת שמצליחה לצבוע את האיברים האלה, כי בסוף אנחנו רוצים לכמת את הווליום שלהם, ואתם רואים שהנה במקרה של הכליות, צביעה חמודה פה, ובכבד צביעה נאה פה. ומדדנו אותם, ומסתבר שמה? מסתבר שהכליות והכבד הצטמצמו ב5%. עושים פעילות, והגוף שלנו עושה לנו סיבוב. זאת אומרת, אתה מוציא יותר קלוריות, אין בעיה, אני אקטין אותך. איך אני אקטין אותך? אני אקטין את האיברים. לשמחתנו במוח לא ראינו את זה דרך אגב, אבל בכליות והכבד, ועכשיו אנחנו עושים איזשהו מחקר המשך קטן בעכברים, לבדוק אם גם בעכברים אנחנו רואים את אותה תופעה, אני מקווה שכן. תכלס, אנחנו מאבדים כמעט 20 קלוריות ליממה בגלל שהאיברים שלנו מצטמצמים, שזה 20% מאותה אדפטציה שהראיתי לכם ב-RMR, בהוצאה הקלורית הבסיסית. מה שחשבנו מההתחלה, שמעבר לירידה ב-RMR, אולי יש איזשהו שינוי ביעילות השרירית, כי הראיתי לכם את האדזה פיפל, נכון, שבדקו כמה עולה להזיז קילו אחד של שריר במשך קילומטר אחד. מה שאנחנו עשינו 2 מבדקים, אחד זה על הטריינר הזה, ואנחנו בדקנו את ההוצאה הקלורית לפני הפעילות ואחרי הפעילות, זאת אומרת, בזמן אפס ואחרי 3 חודשים, כאשר 10 וואט, מישהו יודע, אתם רואים פה את זה 10 וואט זה מאוד מאוד איטי, וזה מסמל מה שאני עושה עכשיו פחות או יותר, שאני עומד וקצת זז, וזה 25 וואט זה מפה לאוטו, ו50 וואט זה עכשיו אני הולך לפארק ומתחיל לטייל שם. ומה שראינו, שבפעילויות הנמוכות עוצמה פה, ב10 וואט ו25 וואט, ההוצאה הקלורית ירדה. זאת אומרת, תחשבו על זה רגע, אתה עושה מכון, אתה הולך למכון, מתאמץ, קרוס טריינר, רץ וזה, חוזר למשרד, ובמשרד אתה מזיז קצת העכבר, אתה הולך מפה לשם, ומה קורה? הגוף שלך מוציא פחות קלוריות. אחרי האימון. אותו דבר בטסט אחר, שפה בדקנו ממש פעילויות יומיומיות רגילות. הקלדה על מחשב, יש פה אחד שעושה ווליום. כן, ואחד שהולך, ובדקנו את ההוצאה הקלורית שלהם, שורה תחתונה הם הוציאו פחות קלוריות על הפעילויות היומיומיות האלה. זאת אומרת, אתה הולך למכון ובשאר היום אתה מוציא פחות קלוריות. קיצור, חיים קשים. זה הסאמרי, אבל אני אדלג את זה. היום זה מאוד אופנתי לשאול את ה-GPT כל מיני דברים, ושאלתי אותו מה אתה אומר על התוצאות המחקר הזה, אז הוא אמר שזה דווקא די מעניין אותו פה. Interesting findings. תודה רבה ל-BSF שממש הגשים לנו את החלום, זה עלה המון כסף, אז הגשים לנו את החלום, וגם רקנטי פאונדיישן שנתן פה את שלו, וכל המעבדה הנחמודה של גפנר. תודה רבה לכם. רוצה שאלה? שאלה לא מאוד רצינית, אבל פעם שהבאה שאני יושב לך במשפחה, היא אומרת לי, אתה שומע, תפסיק לאכול ותתאמן עליתה, תפסיק לאכול אולי, חד משמעית. השאלה הייתה, האם הוא הולך לרופא, והרופא אומר לו, רופא ובצדק אומר לו, אתה חייב לעשות דיאטה ולעשות פעילות גופנית כדי לרזות, אז מה צריך להגיד לו? אין בעיה, אני אעשה דיאטה, אבל פעילות גופנית
למדתי שזה לא באמת עוזר לזה, אבל חס ושלום שלא יצא שאני נגד פעילות גופנית, כן? לא, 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 כן. כן, כן, כי אני אגיד, רגע, אנחנו למדנו על המכניזם, אבל הדבר הזה של ההוצאה הקלורית, אתם רואים, מדוגם פה בבעלי חיים ובזה ובחיות ובעד זה פיפל ומה שאתם רוצים, אנחנו לא תרמנו כלום לנושא הזה, אנחנו תרמנו במכניזם, בסדר? כן. פעילות גופנית? כן. אז זהו שלא. שילוב, כן, אבל אנחנו רואים את זה גם בפרקטיקה, כמו שאומרים, אנשים שעושים דיאטה ואנשים שעושים דיאטה ופעילות גופנית אינם יורדים יותר, שנייה, כוכבית, מי שעושה פעילות גופנית יורד יותר בוויסרלי, שזה להיט עולמי, אבל כשאתה מעלה מישהו על המשקל, מה שמעניין אותו זה המשקל, אנשים, אתם יודעים, מונעי משקל בסוף, אז הם לא רואים זה והם הולכים, ועכשיו אם תלך פעמיים בפארק, בואי, זה לא באמת, זה אם אתה עושה 5 פעמים זה נהדר, אבל הוא מצפה גם לראות פידבק, והוא לא רואה פידבק, זה קשה, זה אירוע קשה. תודה. אימוני כוח, זה לא כך קשור לאנרגיה, אבל אימוני כוח הכרחיים הרבה יותר מאימונים אירובים לירידה במשקל, כי הפירוק השרירי שקורה בכל מינוס קלורי קורה פחות שאנחנו מבצעים אימון כנגד התנגדות, ואימון כנגד התנגדות יכול להיות חדר כושר, אבל יכול להיות גומיות ומשקוליות ומשקל גוף, הכל. כל המטופלים שלי מקבלים תוכנית של כוח בתחילת הדרך שהם יורדים במשקל, זה קריטי לעניין הזה הרבה יותר מהתחום האירובי. בסדר? טוב.